שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום לבקשת הצופים שלנו, תן לנו מספר טיפים שיסייעו לנו לגדול ולעלות במסת השרירים. שלום, בקליפ הנ"ל אתן לכם מספר טיפים מדעיים להגדלת מסת השריר שלך ושלך כמובן. אז הטיפ הראשון הוא להתאמן על קבוצת שרירים גדולה, כלומר קבוצות שרירים גדולות בעצם, מחקרים מראים שאימון על קבוצת שרירים גדולות עשויות להגביר את מסת השריר בצורה יותר יעילה, עקב הפרשה הורמונלית ועקב עבודה יותר טובה ליחידות מוטוריות, הפעלת יותר יחידות מוטוריות, דבר שמוביל בעצם לתוצאות טובות יותר בגדילת השרירים. קבוצות שרירים גדולות הם רגליים, גב וכו'. כאשר למשל התרגיל מורכב לעבוד על שרירי הרגליים, הם תרגילים כמו סקואט ולא תרגילים כמו לג אקסטנשן ולג פלקשן, כלומר לא כפיפות ופשיטות רגל, תרגילים מבודדים לרגל הקדמית והאחורית, אלא תרגילים מורכבים. בחזה למשל לחיצת חזה בשכיבה, או למשל פושאפ, כלומר שכיבות סמיכה. וכמו כן יש לוודא שאת ואתה עובדים על האימון הנ"ל לפחות פעם בשבוע, לפחות זה המינימום, אני אמיץ לפעמים על פעמיים בשבוע. טיפ שני הוא הרמה פרוגרסית, כלומר ישנה חשיבות כל הזמן עד כמה שניתן לאלץ את הגוף שלך להרים כמה שיותר משקל, כלומר להתחזק, כך שלמעשה השרירים שלנו יסתגלו בכל פעם לאימון קשה יותר, וכתוצאה מכך הם ישפרו את היכולת שלהם. ההמלצה היא באופן כללי לנסות להוסיף 2-5 קילוגרם בכל שבוע שני, ולהמשיך להוסיף את המשקל הלאה, כלומר התנות פרוגרסיבית כל הזמן. כך למעשה הגוף שלנו נאלץ או ייאלץ לעלות במסת השריר עקב תהליך שנקרא אדפטציה, כלומר פיצוי היתר, הוא יצטרך להסתגל לתנאים מסוימים. כלומר, להוסיף משקל בהתאם להתקדמות האישית, באופן אישי כמובן, כנה לגבי חלקי הגוף השונים, לכל חלק יש את צורת התנהגות המאופיינת לבן אדם באופן אישי, ולכן כל מקרה לגופו. טיפ מספר 3 הוא להגביר, לתגבר את מספר הקלוריות שאת או אתה צורכים בעצם ביממה. לא יותר מדי כמובן, כדי להימנע מהשמנה, אך צריכת הקלוריות שלכם צריכה להיות תלויה בגיל, במין, במשקל הנוכחי, בפעילות הגופנית ובמשנים פיזיולוגיים שונים. למען הפשטות, יש להכפיל את משקל הגוף שלך ב-30. כך אתה תקבל את הצריכה הקלורית הכללית שלך, כלומר אם אתה שוקל 70 קילוגרם, כפול 30 זה 2100 וכו'. כמובן שזה הצריכה האידיאלית, לפעמים יש כאלה שצריכים יותר, יש כאלה צריכים פחות, תלוי במצב המטבולי, וכמו שאמרתי, במשתנים נוספים. כלומר, צריך לחשב ולדייק במיוחד, כי אם צורכים יותר מדי, אנחנו נהפוך את עודפי הקלוריות האלה, שיגיעו בעיקר מפחמימות, לשומנים. ולכן חשוב לצרוך את זה בצורה מאוזנת, בהתאם לפרט. טיפ מספר 4, יש לצרוך את מרבית האנרגיה ממקור פחמימתי. הפחמימות חיוניות להספקת אנרגיה לגוף ולשרירים שלנו, הן חיוניות כדלק לאימונים שלנו, ויש לציין שמחסור בפחמימות ישפיע באופן משמעותי על עוצמת האימונים שלנו, עקב הירידה ברמות האנרגיה הזמינה שלנו. היות והפחמימות המורכבות מספקות אנרגיה זמינה, אנרגיה שעבורה בצורת גליקוגן בסיבי השריר שלנו, ובמהלך האימון השרירים יכולים לספק אנרגיה לעצמם מאותו מקור גליקוגן שמומר לסוכר בעצם, וממנו אנחנו מפקים את ה-ATP, את האדנוזין טריפוספט, שמשמש לאנרגיה הזמינה המיידית שלנו. כמובן שאנחנו יכולים לנצל אנרגיה גם מקור שומני ומקורות אחרים, גם מקור חלבוני, בתהליך שנקרא גלוקונאוגנזה, שהוא פחות יעיל ופחות רצוי, אבל זה בגדול ככה הטיפ. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן בתגובות, מוזמנים להירשם לערוץ שלנו, לעשות לנו לייק ולשתף את הקליפ עם החברים שלכם.